שלום חברים, אני מקווה שחופשת הקורונה עוברת עליכם בטוב. אנחנו שלושה מדריכים פה שהחלטנו לנצל אותה, זה רפי פה מאחורה. וזה נדב מאחורה שמחלק פה בחליל. והחלטנו לצאת לנחל אביב, ותראו איזה מערה יש פה, מערה מטורפת, שאפילו לא מצוינת בעמוד ענן, אבל יש פה איזה מישהו שכנראה התלהב עליה ועשה לו פה נדדה. יש פה גם עיזים שמגיעות לכאן, הנה רפי מדגים, והמערה הזאת שימשה כמערת מסתור בתקופת בר כוכבא, מרד בר כוכבא. יש פה שלושה מפלסים, 1, 2, 3, שלושה מפלסים, וזה הנחל מתחתנו, נחל אביב, נחל מדהים. הנה הוא נמצא פה למטה, בדרך כלל לא עולים למעלה, זה השביל פה למטה. הוא מתחבר לנחל דישון, 6-7 קילומטר, מסלול מאוד יפה, יש עכשיו הרבה ירוק. ראינו הרבה קרקומים בדרך, ושם, בצד השני, הנה כאן, זאת מערת אביב ומערת חנייה. הגענו למערת אביב, זה מערכת מערות מטורפת, יפהפייה. הנה נדב מחלק פה בחליל, בחלון היפה שהם עשו פה. זה כמה מערות וכמה מפלסים, מערות גדולות ויפות על צל ההר. יש פה במערכת מערות פה למטה, יש בית בד יפה, ובמערכת מערות שם יש גת יפה. ובואו תראו בפנים, יש להם פה עץ תאנה יפה. תראו את המערות, גדולות, יפות. יש פה כמה קומות, כמו כאן למשל, הקומה הזאת למעלה, הנה היא כאן, ועוד קומה, יש אפילו עוד קומה שם למעלה. יש פה מערות שמחברות בין החללים, וכאן זה מוביל אל הקומה למעלה. והופה, הגענו לקומה למעלה, הנה המפלס הנוסף. תראו איזה יופי, תראו איזה מדהים, איזה נופים. תראו את העמוד, הגדול הזה יפה באמצע. תראו איזה פסטורלי, זה נדב מחלל שם בחליל. וזה סתם יש מערות שהם עשינו פה. הובה, הובה!